כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. יש אלוקים, לך אין חלק. מי זה השור? מי זה שור בתורה, אתם יודעים? פרשת ויחי. יעקב מברך את יוסף. בכור שורו עד ארלו וקרני ראם קרניו, בהם עמים ינגח. יוסף זה השור. מה זה כתבו לכם על קרן השור? אתה יכול ללמוד תורה. אתה יכול לשים ציצית. את יכולה לשמור שבת. אבל ללכת בצניעות? בטח שאת לא יכולה. אתה יכול לשמור ברית? אתה יכול לשים על הטלפון שלך חסימה? נראה לך שאתה יכול? אתה יכול ללמוד תורה, אתה יכול לשמור שבת, את זה אתה לא יכול. כתבו לכם על קרן השור, על יוסף. זה, את הבחינה הזאת אתה לא תקבל. וזה יצרה, זו המלחמה שלו לאורך כל השנים. תראו מה הוא אומר. בזה מתבררים כל ישראל. אתם יודעים מה זה בירור? פה בודק השם מי זה שלו, מי זה לא שלו. הגמרא אומרת, עליו נאמר הדדידי, זה שלי. כשבן אדם שם חסימה לטלפון ואומר, אני לאירועים מעורבים לא נכנס יותר, נשמה. בונה, אבל אחיך מתחתן, אני מכבד אותו, אני אחכה לו בחוץ. אני אבוא ראשון, תן לו נשיקה, יברך אותי. הכל בסדר, מה הבעיה? אני מכבד אותו, מה שכתוב בהלכה ומותר אני עושה. מה שלא כתוב אני לא עושה. מה אתה תזכה בזה? אומר הזוהר הקדוש, אדם שזוכה לקבל את המידה הזו של יוסף, הוא מתחיל לחיות בעולם הזה מעל הטבע.